טוב, השיר הראשון הוא של שלב, והוא נקרא אותו הרגע. שמהם רציתי לשכוח, יש דקות שמטריפות לי את המוח, יש שניות שעוזרות לי לשכוח, ורק המוזיקה והצלילים נותנים לי להרגיש חי מבחוץ ולא רק מבפנים, ולרדום ולחפש את האמת נראה כבר לא נורמלי וממש לא מספק כשאני יוצרת וחושבת לדקה על הרגע ההוא זה שכבר נגמר ממזמן. ולחפש ההיגיון בו גמרנו וכבר מזמן לא נשמע נכותי באותו הרגע ואני לא יודעת אם זה אמיתי מה שקרה בינינו מה שחשבתי עליו אז הגיע הזמן לשנות את המצב שהיינו חברים בדיון הסרטי שסבלתי בגללו עוד תודה לכם שעזרתי לי להפוך את הטיול הזה מגיהנום ליהלום. מצאתי מקום לנחת ורוגע שייתן לי לישון לעצור שנייה ולחפש להיגיון בו גמרנו זה כבר מזמן לא נשמע נכון באותו הרגע לא מצאתי מקום לנחת ורוגע שייתן לי לישון לעצור שנייה נשמע נכון